בין מכבי תל אביב לבין בודשנוז. חגיגה כאן באולם. מונטנגרין להתקפה. הדור הזה יוצא החוצה לזה כאן לחוק של פופוביץ' בחמור של חנטו. מכבי לא עושה נקודות, אנחנו כמעט חמש דקות ברבע הזה, יש לה שתי נקודות. יור אליהו יוגב עשר לדרוק, אנחנו לארבע דקות האחרונות של הרבע הראשון, אוחיון מדייק שתי נקודות. מייקפור אליהו גבוה מהכולם, אוחיון מכיר את עכשיו לדוויד סמית, בלו חופשי, בלו שלשה שבע נקודות הזו מכבי ביתרון ראשון 13-10. הוריד אותו שם לדוויד סמית. לא פפלוקס, הולך לבלו מרחוק, עסק מדי דוויד סמית לכדור חוזר ועוד שתיים. פפלוקס אליהו, כדור נהדר שלו, לב המלות הזה מאחורה, לא אומר לו תודה. קייף מיני אליהו שלום חדש, זהו שון ג'יימס השתיים שלו. 45 השניות האחרונות של המחצית, בורשטיין מקבל והנדריקס פופוביץ' רק מלווה אותו במבט, נראה אותו מעלה את מכבי ל-40 נקודות מול 20. מתקובל, מאבד כדור, ביקש שם עבירה, לא קיבל עוד עבירה, עוד עבירה, והשופטים אמורים להמשיך. איזו עבירה לא מצליחים לעשות, החבר'ה מבודדסון, המאמן שלהם כאן לידינו בחייך. מה אתה רואה את בודדסון, אתה אומר, זו קבוצה שהפילה לפיינל פור, סליחה, אתה שידרת כל העונה את הליגה הזאת שלם. חיון, זה מסודר, הנדריק, לו מגיע מאחור, הוא מאוד די. 90-34. תגידו את כדור. בלאט לוקח בית את זמן. רצו לו 6-0. כתב, 7-0. זה יותר שתי קבוצות, זה יותר בעיה. פיני שלשה, שחר. יוצא עכשיו לבורשטיין, מרחוק. סופו מנסה להגיע לזה. אליהו מגיע לאחור. ושם תדע. אבל זה שינות. ככה, לוקאס. זהו, מכבי תל אביב מעפילה למשחק גמר הליגה האדריאטית, ניצחון קליל הערב על בודשנוז פודגוריצה ממונטנגרו 82-60.